שלום לכם. הפעם אני רוצה לדבר על אחד מהדברים הנחמדים ביותר בקומבינטוריקה. כשאותה סדרת מספרים, בדיוק, צצה בהקשר של כמה בעיות קומבינטוריות שונות, שבמבט ראשון נראה שאין ביניהן קשר. הסדרה היא לא סוד גדול. זו הסדרה 1, 1, 2, 5, 14, 42, 132, 429, וכן הלאה וכן הלאה. גם נוסחה סגורה עבורה, זה לא סוד. האיבר ה-n'i בסדרה, כשמתחילים מ-n שווה 0, שווה ל-2n בחר n, חלקי n ועוד 1. גם השם והסימון של הסדרה הם לא סוד. היא נקראת סדרת מספרי קטלן ומסומנת ב-cn. מה שמעניין פה הוא מה הדברים השונים שהסדרה הזו סופרת. נתחיל עם משהו ציורי למדי שנקרא מסלולי שריג. כשאני מדבר על שריג, אני מדבר על לוח משבצות, אבל כזה שבו אנחנו מטיילים, לא בתוך המשבצות, אלא על הפינות שלהן והקווים שמחברים אותן. בתור דוגמה נסתכל על שריג של 4 על 4 משבצות. אני מתעניין במסלולים של השריג, שמתחילים מהפינה השמאלית התחתונה, שאני מסמן בקואורדינטות 0, 0, ומגיעים לפינה הימנית העליונה, שאני מסמן בקואורדינטות 4, 4, תוך שאני מבצע רק צעדים ימינה ולמעלה. דוגמה למסלול כזה היא זו. ימינה, למעלה, ימינה, ימינה, למעלה, ימינה, למעלה, למעלה. אם נספור, נגלה שבמסלול הזה הלכתי בדיוק 4 פעמים ימינה ובדיוק 4 פעמים למעלה. וככה יקרה גם בכל מסלול השריג הזה מ-0,0 אל 4,4. אז כל מסלול שריג כזה הוא סדרה מאורך 8 של איברים, כש4 מהאיברים הם ימינה ו4 הם למעלה. וזו בעיה שפתרנו כבר כשהתחלנו לדבר על קומבינטוריקה. הפתרון הוא פשוט 8 בחר 4, כי אינטואיטיבית אנחנו בוחרים איפה לשים ימינה במסלול, ושאר הצעדים שלא בחרנו הם למעלה. באופן כללי, אם אני רוצה סדרה של מסלולי שריג מ-0,0 עד nn, שבהם הולכים רק למעלה וימינה, יהיו לי 2n בחר n מסלולים שכאלו. זה לא מספרי קטלן. עכשיו נוסיף עוד מגבלה על המסלולים הללו. אסור להם לעבור מעל האלכסון בשריג. פורמלית, אסור להם להגיע בשום שלב לפינה עם קואורדינטות AB, כך ש-A קטן ממש מ-B. בהמשך נראה שזו בעיה שאנחנו יודעים לפתור במדויק ולקבל נוסחה סגורה, אבל בינתיים בואו נראה בעיה שונה, אבל שקולה לה. הבעיה הזו היא הבעיה של ספירת סדרות סוגריים חוקיות. כדי להבין מה זה, בואו ניקח ביטוי חשבוני כלשהו שמערב סוגריים. חוץ מסוגריים יש בו גם מספרים, פעולות חשבון וכדומה. כל אלו לא יעניינו אותי הפעם, אז אני אתעלם מהם. אני פשוט יכול למחוק אותם. אחרי שמחקתי הכל חוץ מסוגריים, קיבלתי סדרה שבה מופיע פעמיים סוגר שמאלי, ואז פעמיים סוגר ימני. זו דוגמה לסדרה חוקית. והנה דוגמה לסדרה לא חוקית. היא מתחילה דווקא בסוגר ימני ולא שמאלי. זה לא מתאים לאופן שבו אנחנו משתמשים בסוגריים. באופן כללי, הרעיון הוא שאם סוגריים שמאליים נפתחים מתישהו, יהיו בהמשך סוגריים ימניים שמתאימים להם. ואסור סתם לשים סוגריים ימניים בלי קשר. אז, התנאי לכך שסדרת סוגריים היא חוקית ניתן לניסוח כך. ראשית, מספר הסוגריים השמאליים בסדרה שווה למספר הסוגריים הימניים. שנית, אם נלך על הסדרה משמאל לימין, ובכל פעם נספור כמה סוגריים מכל סוג ראינו, מספר הסוגריים השמאליים תמיד יהיה גדול או שווה למספר הסוגריים הימניים. הנה דוגמה לסדרה לא חוקית שקצת קשה לראות את זה עליה. נסו לעצור ולראות מתי רואים שמשהו ישתבש כאן, כשעוברים על הסדרה משמאל לימין. הקשר בין סדרות חוקיות של סוגריים, עם אין סוגריים ימניים ואין סוגריים שמאליים, למסלולי שריג מ-0,0 אל nn שלא עוברים מעל האלכסון, הקשר הזה הוא מאוד פשוט.
נתרגם כל סדרת סוגריים לסדרה של צעדים. סוגר שמאלי יהיה צעד ימינה, וסוגר ימני יהיה צעד למעלה. ועכשיו, התנאי של סדרת סוגריים חוקית מתורגם באופן ישיר לתנאי שהמסלול לא עובר מעל האלכסון. והתנאי שמספר הסוגריים הימניים והשמאליים בסוף הסדרה הוא זהה, הוא בדיוק התנאי שמסלול השריג יסתיים בקואורדינטות NN. אז שתי הבעיות הללו הן אותו הדבר בתחפושת, ולכן מספרי קטלן פותרים את שתיהן. בפעם הבאה נראה עוד בעיות שנפתרות על ידי מספרי קטלן. להתראות בינתיים.